הרמב״ם, מה שמיוחד בו, אם אנחנו מוסרים שיעור תניא עכשיו, הרמב״ם המיוחד בו, כמו אדמו"ר הזקן שזכה לחבר חיבור שולחן ערוך הרב ואת ספר התניא שהוא עוסק בפנימיות התורה, ואצל הרמב״ם גם רואים את זה, רואים שלמות בהלכה, משנה תורה, החיבור שלו על היד החזקה, חוץ מפירוש המשניות ואגרות וכולי, אבל היד החזקה זה החיבור המרכזי של הרמב״ם. והספר הידוע של הרמב״ם מורה נבוכים, כי אנחנו רואים שיש גדולי ישראל שהתעסקו בנישה מסוימת, הוא בחר נושא מסוים, בוא נגדיר את זה יותר נכון, הקדוש ברוך הוא בחר לחלקו וגורלו בעולם נושא מסוים שבו הוא התמקצע. הוא חזק בהלכה, הוא חזק בקבלה, הוא חזק בדרוש. רואים את זה אצל כל מיני גדולי ישראל, שכל אחד היה משהו אחר, הזעיר תפי. איך כתוב בגמרא, אבוך במאה וזעיר תפי, אבא שלך במה הוא זעיר יותר. ורואים את זה אצל כל מיני גדולי ישראל, גם כבר מתקופת התנאים, למשל כתוב על רבי נחוניה בן הקנה, שהוא התעסק בעיקר בסודות התורה. וכולי וכולי, ויש כאלה, כתוב על רבי יהודה הנשיא, כולה תנוי בנזיקין, התעסק בעיקר בהלכות נזיקין, הלכות נזיקין. אצל הרמב״ם רואים שלמות כזאת, שהוא התעסק עם הלכות. שמה זה הלכות? הלכות זה אדם, סיפרתי פעם את הסיפור, שבא אל היהודי בפארק המדע, רצה לחזור בתשובה. ברוך אתה עדינו אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמר לי שהוא רוצה לחזור בתשובה. עכשיו בדרך כלל אנשים לא מכריזים שהם רוצים לחזור בתשובה, הם חוזרים בטעות בתשובה. הוא מגיע לאיזה שיעור תורה, מוציא כיפה מהכיסם, אחר כך בטעות עושה קידוש עם המשפחה, אחר כך הוא אומר, עזוב, לא נדליק טלוויזיה הלילה, ואז זה פתאום נלך לבית כנסת בבוקר, ואז הוא נשאר לשיעור, או שהוא ברק לשיעור. זה קורה בטעות, קורה כביש. אבל שבן אדם יציר, אני רוצה לחזור בתשובה ולהתכוון ברצינות, בוא תן לי תפריט. הוא נפל עליי, קרה לי את זה פעמיים בחיים, שבן אדם בא אליי, הרב, אני רוצה לחזור בתשובה, מה עושים? עכשיו, הבחור מגיע, לא חובש כיפה, לא כלום, אז מה אני אגיד לו? עכשיו, בבקשה, בוא קח את הכובע, חליפה, כנס פה למקווה, ממחר אתה מגדל זקן, קח אבן, תקצה אותה כל ערב שבת, תזרוק על כל מי שנוסע. מה אני עושה? זה לא פשוט לקחת בן אדם, והוא אומר לך, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לעשות הכל, מה לעשות? התעכלות, היה לי את זה פעמיים. פעם ראשונה הייתי בחור ישיבה, אז אני באמת נפלתי עליו מסכן. פעם שנייה, לא יודע אם נהייתי יותר שקול דעת, עם שיקול דעת, או אנחנו אומרים, לפעמים אנחנו פשוט מתבעמים עם השנים. איך אומר אדמו"ר הזקן בתניא, השנפש הבעמית מתחזקת במשך הזמן. בחור ישיבה הוא יותר עדין, אז אמרתי לו ישר, מה לעשות? קח קיצור שולחן ערוך, תתחיל לעשות מה שכתוב שם. שזה בן אדם מבוגר, אתה כבר חושב קצת אחרת. בכל אופן, אז אני הבאתי לו, אמרתי לו, אותו יהודי אמר לי, אני רוצה לחזור בתשובה. אמרתי, רוצה לחזור בתשובה, מה אני אעשה? הוא אמר לי, מה עושים? אני רוצה לחזור בתשובה. מה עושה יהודי רוצה לחזור בתשובה? קיצור, שולחן ערוך. כך, תעשה מה שכתוב שם. הבאתי לו קיצור שולחן ערוך, הוא מתקשר אליי אחרי שבוע, שבועיים, אומר, אתה יכול לבוא לקחת את הספר הזה, בבקשה? הוא התחיל ללחוץ השכמת הבוקר, ושם יש מה אתה שם ראשון, נעל ימין, נעל שמאל, ואתה סורך קודם כל נעל שמאל, כי סורכים זה כמו הרצועות של התפילין. הוא אומר לי, מה הקשר בין הרצועות של התפילין לסורכים בנעליים? מה זה משנה אם אני שם את החולצה קודם, או את המכנסיים קודם? ואז קלטתי שהיהודי הזה, יש יהודים שהם מחפשים פרקטיקה. הוא התכוון, רוצה לחזור בתשובה, קודם כל רוצה להידבק בשם. אמנם להידבק בשם זה בסורכים, להידבק בשם, אוי כל צמא לכולי המים, זה לעשות את רצונו של השם. הוא לא היה כלי לעניין הזה. אז אמרתי לו, מה אתה מחפש? אז ראיתי שהוא מחפש עניינים של פנימיות. שלחתי אותו לכמה הרצאות של רבנים שמתעסקים, הוא מדובר בבן אדם שהוא דוקטור. שלחתי אותו לכמה אנשים שמתעסקים בנושא של תורה ומדע, יותר קבלה, והוא מאוד התחבר לנושא של קבלה ופיזיקה. אני מכיר איזה רב שהוא מומחה בתחום, והוא שמע, והיום היהודי הזה שומר תורה ומצוות קלה כבחמורה, ומתחזק יותר ויותר, היום הוא כבר שומר מצוות. אבל קלט, צריך לקלוט את הנפש, הנפש שלו בנויה לזה. כמובן, אנחנו יודעים את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. הבן אדם שרק יחפש לעוף בשמיים, זה לא טוב, אבל אתה צריך לדעת מי עומד מולך. היה יהודי, קראו לו אליעזר שטיינמן. אולי מבוגרים זוכרים, הוא היה סופר. הוא כתב ספרים, הוא היה חוקר, והוא היה אדם לא דתי בלשון המעטה. והוא החליט שהוא רוצה להתעניין בחסידות. והוא רצה ללמוד תניא. התנאי שלו היה שהוא רצה ללמוד תניא עם חסיד בשם לייזר ננס, חסיד שנפטר בגיל 100, הוא ישב בכלא 20 שנה, 25 שנה בסיביר. הוא הוציא ספר, האיש שלו נכנע, הוא סיפר את החוויות שלו. יהודי שמסר את הנפש 25 שנה בסיביר, ושם הוא שמר שבת, ומשהו לא מהעולם הזה. הוא היה חסיד בירושלים, הוא היה חסיד עם ראש טוב גם. אז האליעזר שטיינמן הזה, הוא קראו לו לייזר והוא קראו לו לייזר.
אליעזר שטיינמן רצה ללמוד איתו תניה. אבל הוא אמר לו, התנאי שלי שאני אלמד את זה בלי כיפה. בלי כיפה. עכשיו ללמוד תניה בלי כיפה. תניה זה עוד פנימיות התורה. הוא שאל את הרבי מה לעשות, והרבי אמר לו, אם זה בבית שלך, אם זה בבית שלך באופן דיסקרטי, אז כאילו, בסדר. ברבים לעשות שיעור שאנשים בלי כיפות, הרבי לא נכנס לצד הזה. כמובן, זה הנושא של כל מקרה לגופו, שאתה מתעסק בקירוב, זה ניתוח. יש ניתוח שדה, יש ניתוח סטרילי, יש באיכילוב, יש בתל השומר, יש שאתה לוקח לקליפורניה ששם זה טיפול אחר, יש איזה מנגינה באנגלית על הדרך. כל מיני דברים, אם אני כבר נוגע בזה, אני אתן לכם דוגמה מאוד מעניינת. אני לא זוכר את שמו של הרב, כי מדומני הרב פוזנר, יש רב בארצות הברית, הוא נראה לי גם עליו השלום, כבר הרב פוזנר, הוא כתב ספר, שככה התחילה תנועת התשובה, שבזמן ההיפים בארצות הברית בשנות ה-60, הייתה גם תנועת תשובה במקביל. ההיפים היו רובם יהודים. ההיפים היו בהתפרקות של כל הערכים האמריקאים, והיה הרבה יהודים שחזרו בתשובה באותה תקופה. התפרקו מהערכים האמריקאים, ואו נהיו היפים או שחזרו בתשובה. והיה שליח של הרבי שכתב ספר. והוא קרא על הספר ככה, Speak English but think Jewish. תדבר אנגלית אבל תחשוב יהודי. כך הוא קרא לספר. כותרת פרובוקטיבית, כאילו, במובן מסוים, ומושכת את העיניים. הוא הכניס לרבי לפני הדפסת הספר את הספר. הרבי לא נתן הסכמה מעולם לספרים, אבל שיברך. תחשוב, תדבר אנגלית, אבל תחשוב יהודי. הרבי לקח את העט שלו, וסימן על ה-speak English but think Jewish, והוא סימן למה על ה-speak English but. אני לא זוכר מדויק את המילה, או למה, או מה שייך. והוא שינה את השם של הספר לתחשוב יהודי. מה הרבי התכוון? שהאמריקאים יפסיקו לדבר אנגלית? לא, הוא מדיבר איתם באנגלית. בא אמריקאי, התחיל לדבר עם הרבי באנגלית. הוא עונה לו באנגלית, צרפתי עונה לו בצרפתית, רוסי עונה לו ברוסית. סיפרתי שבוע שעבר עם הערבית, עם המבסוט, או לפני שבועיים. אבל מה אתה רב, אתה רוצה להעביר מסר למקורבים שלך. אתה צריך לדבר איתם, לחשוב יהודי. זה שהם מדברים אנגלית, הם ידברו אנגלית גם בלעדיך, כבוד הרב. אתה לא צריך להגיד להם, תישאר איפה שאתה אבל. אתה צריך להגיד לו איפה הוא צריך להיות. הוא כבר ילביש את הכובע. אל תחשוש באינטליגנציה של אנשים. ושאתה אומר, תדבר אנגלית, אבל תחשוב יהודי, אתה כאילו נותן לגיטימציה לא לאנגלית. תעודת הכשר לא לאנגלית. אנחנו מבינים שהוא לא מתכוון רק לאנגלית. זה לתרבות. אתה תיתן את הדגש על העניין החיובי. אין הרבה אנשים שנותנים דגש לעניין החיובי. אם אתה מוסר הרצאה, אתה יכול להגיד את זה. חברים, תישארו, דברו אנגלית, אבל תחיו יהדות, זה בסדר. כותרת לספר זה כבר משהו הרבה יותר משמעותי. שימו לב עד איפה הרבי היה מונח שהוא התעסק עם השלוחים, עד איזה רמת הדרכה היה חשוב לו. לפני כמה שנים הוציאו איזה חוברת על מזוזה. עכשיו, אנחנו כולנו יודעים שהשיעור הוא נשמת אלי אליהו בן שושנה. הוציאו חוברת על מזוזה לקהל הישראלי הרחב, שאומרים, הקהל היהודי העממי הרחב. והעורך רצה לתת מסר, אנחנו יודעים שמזוזה יש לכל הבתים. רוב הבתים בארץ ישראל יש להם מזוזה, גם אנשים שיכולים לצחוק על מזוזות, יש להם מזוזה בבית. אני רואה גם בפארק המדע באים אנשים בבית חב"ד לקנות מזוזות, אנשים שאני מציע להם תפילין, מסתכלים כאילו השתגעתי. בא בן אדם, קנה מזוזה. בוא תסביר לי מה ההבדל בין זה לבין זה. לא, הוא אומר לי, מה כבוד הרב, אבל אני לא שייך לדברים האלה. והוא ככה הורז את המזוזה, הוא אומר לי, איזה מזוזה יפה, אשתי תהנה. אני אומר לו, אולי נניח תפילין, לא, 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 זה לא בשבילי, אני לא מאנשים, אני לא מאמין. והוא קונה מזוזה. מעשים שבכל יום. היום היה לי יהודי שקנה תפילין. היום היה יהודי הגיע לבית חב"ד, קנה תפילין. לבן שלו בר מצווה, אני אומר לו, מה איתך, יש לך תפילין? לא, אני לא בקטע, אני לא בעניין, אלא בר מצווה לבן. אני אקח מהרב, הניצוץ האלוקי בוער, וככה, הנפש הבמית מחבה אותו ככה, מנסה, היא לא מצליחה באמת, זה הצגה. בכל אופן, אז עשו מגזין על מזוזה. ורצו לתת מסר שהמזוזה היא של כל עם ישראל. לקחו תמונה של איזשהו מטייל, בשדה התעופה יש מזוזה ענקית, בכניסה. גם ביציאה, גם בכניסה, יש מזוזה ענקית. ורואים איזה מטייל נותן נשיקה למזוזה. והוא גלוי ראש. מורבי קיבל את החוברת הזאת, התקשר לעריכה, אמר להם לגנוז את כל הכריכה. אמר, שימו לו קסקט. אתה לא חייב לשים לו כיפה של נא נחמן מאומן שהחי אדוננו,
אבל אתה יכול לשים לו קסקט. מה אתה עושה? הוא בכוונה עשה את התמונה ככה, להעביר מסר מסוים, שאתה לא צריך להיות מצביע שעס או ג' בשביל לנשק מזוזה. כי הרי זה מה שקורה פה במדינה, עושים את הכל מפלגתי. דתי, אתה קשור למפלגה. אנחנו לא רוצים שזה ייקח, יהודי צריך להיות מחובר לתורה ומצוות. מורבי ביקש שיגנזו, אמרו, תשים לו כובע בייסבול. אל תעשה אותו גלוי ראש. היהודי גלוי ראש, אנחנו רואים שיהודים גלויי ראש מנשקים את המזוזה. זה בסדר שזה ככה. אבל אתה רוצה להעביר מסר. המסר לא צריך להיות, תישאר ככה, אבל תהיה ככה. אתה צריך להגיד, אבל תהיה ככה. אתה לא צריך לדבר על התישאר ככה. אני מקווה שהייתי ברור בדקות הזאת, שזה כל כך חשוב, שזה לא דקות, זה מאוד מאוד עווה. זו שאלה מה אתה מעביר מסר, האם אתה רוצה להעביר מסר שהוא עלול להיות ליברל, או... זה הרבה פעמים... אומרים הרבה הפעמים השלוחים של הרבי, אנשים משתגעים מזה. אמר לי בן אדם, מצד אחד, הוא כאילו מקבל את כולם, בית חב"ד, אומר, אני מתחיל לדבר איתו על הערכים של הילדים שלו, הוא לא מוציא אותם מהבית, הם לומדים בתוך ה... יש את הבית ספר לשלוחים בעולם, יש בית ספר באינטרנט. הילדים למדים, ההוא מסיביר לומד עם הוא מאוסטרליה, גיסתי עם מורה, מורה של בנות, בבית ספר הזה. 8 בנות מכל העולם, אין להם בית ספר, לא כלום. שואל אותו, אתה לא שולח אותו שילמד בבית ספר המקומי אולי קצת, בגיל קטן. כלום, כשרות, לא אוכלים כלום, רעבים, לא אוכלים בשר, יש מקומות שלא אוכלים בשר, עדיקות שאין כמוה, ומצד אחד הוא נחמד, זה העניין, אתה עסוק בה, אתה נותן את האווירה, אבל ברגע שזה קשור לאיפה אתה מונח, אתה מונח בכלל במקום אחר, אתה מנותק, אתה חי במקום אחר, וזה, אתה לא נכנס ל-think Jewish, ל-speak English, אתה נכנס רק לחשוב יהודי. הגענו מכל זה, התחלנו מהרמב״ם. הרמב״ם, מה שמיוחד בו, כי דיברתי את הסיפור עם היהודי הזה, שראיתי שהבאתי לו קיצור שולחן ארוך, והתברר שאנחנו אומרים, נתקעתי במבוי, סתום, הוא היה צריך עניינים של פנימיות. יש בן אדם, שאם אתה תתחיל לדבר איתו רוחניות, עניינים של פנימיות, הוא לא יבין מה אתה רוצה ממנו. תגיד לי מה לעשות, כמה לתרום, מה להניח, איזה מזוזה, אנשים שאוהבים פרקטי. מתקשר לבן אדם, אמא שלי חולה, שתהיה בריאה. מה עושים? אני אומר לו, בוא לבית חב"ד, נכתוב לרבי, נשלח לציון של הרבי, תיתן צדקה, תניח תפילין, כמה לתרום? אנשים מאוד נקודתיים, אני אומר לו, תשים מה שאתה רוצה בקופה. לא, כמה? הרי הוא יודע, אני מחזיק את המפתח של הברכה של הרפואה של אמא שלו, אז הוא שואל אותי כמה, מתי זה יעבוד? אנשים קונקרטיים, פרקטיים, הם מחוברים להלכה יותר. אנחנו רואים אצל גדולי ישראל, משם התחלתי, שיש כאלה שהם בקו הזה, ויש כאלה בקו הזה. השלמות האמיתית זה גדולי ישראל שחיברו בין שני הדברים יחד. שהיה להם גדולה ענקית בהלכה וגדולה ענקית בפנימיות. וזה רואים אצל הרמב״ם. לכתוב את היד החזקה, אני אומר את זה גם, איך אומרים, מידע אישי, מי אני שאני אגיד, אבל זכיתי ללמוד את הרמב״ם כמה וכמה פעמים במסלול של לימוד הרמב״ם. זה סדר מופתי. אמר לי ראש ישיבה ליטאי של ישיבה של חוזרים בתשובה בארצות הברית, הוא אמר, אני עושה שיעורים בישיבה, קודם כל ברמב״ם, לפני שאני מתחיל גמרא, אולי עמוד גמרא ביום, לא ביום, עמוד גמרא ככה כהספק לתקופה, שאם יכירו תלמוד, אבל בהתחלה לידיעת התורה, אני מלמד אותם רמב״ם. הוא אומר, הרמב״ם זה מסודר, אני רוצה ללמד אותם נושא, שידעו מה זה צרעת. תפתח עכשיו ואתה תנסה ללמוד צרעת, אז הבן אדם יאבד את הראש מתוך כל המשניות וכו'. רמב״ם, אני רוצה ללמד את המלכות. תארה, רמב״ם, כל הנושאים לא להלכה למעשה בפועל, שכמובן יש קיצור שולחן ערוך, לדעת את הנושא, ללמוד את המטריה, הלכות נזיקין, אתה פותח רמב״ם, הלכות שכנים, כתוב בצורה מסודרת. אז זה חוש נפשי מאוד מאוד מסודר, אנחנו יודעים מה זה, שאתה רוצה לסדר לעצמך נושא, אפילו מה תעשה היום, אתה מתחיל לכתוב, מוחק, כותב, מוחק, כותב, מוחק, אתה מתבלבל, רק מנהל את סדר היום שלך. מי מדבר על לכתוב את כל ההלכה? אף אחד לא קם כהרמב״ם, עד עצם היום הזה מבחינת הסדר המופתי של הרמב״ם. מצד שני, נפתח מורה נבוכים, הוא חוקר בעמקי הבריאה והאלוקות. זה עניינים שאנשים יותר מופשטים מתעסקים עם זה. אנשים ששייכים לרוחניות, שמתעסקים עם הדברים העדינים. ככה גם בא לתניה, אנחנו עכשיו נכנסים ללימוד של התניה, רואים את התניה, רואים את הספרי חסידות שלו, עניינים של פנימיות התורה, שהוא עוסק בעניינים של פנימיות הנפש והתורה, ומצד שני שולחן ערוך הרב, שכולם יודעים מה העומק של שולחן ערוך הרב, ולשונו הזב של שולחן ערוך הרב, של כל גדולי ישראל, וללא יוצא מן הכלל, אני מדבר על פוסקים בני זמננו, אם זה הרב עובדיה יוסף, אם זה הבן שלו, אם זה שיבדל לחיים טובים, אם זה הרב מרדכי אליהו, אם זה הפוסקים האשכנזים, שולחן ערוך הרב זה הלשון הזהב שלו. אז איך יכול להיות, אם בן אדם קצת יודע הלכה, או לא יודע, קצת מתמקצע בהלכה בסדר, אבל שיש התמקצעות טוטלית בהלכה, והתמקצעות טוטלית בפנימיות, זה מגיע משלמות אלוקית שהקדוש ברוך הוא נותן. וזה הרמב״ם, אז מחר בלילה, זה ההילולה של הרמב״ם,
אז אחד הדברים שאנחנו צריכים לקחת לעצמנו גם כן, זה שהעניינים של פנימיות התורה והעניינים של הלכה, שניהם יהיו אצלנו באותו משקל בנפש, נגלה ופנימיות, שהרי שמשיח יבוא, אנחנו נראה איך שכל התורה היא אחת. היום זה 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 וזה זה וזה זה, שמשיח יבוא בכל דבר נראה את האלוקות עד הסוף, גם בהלכות שהן רלוונטיות, גם הלכות שהן לא רלוונטיות למעשה ביום יום, וגם עניינים של פנימיות. וזה הכנה לזה שיש יום הילולה של הרמב״ם, זה עת רצון להתחזקות בכל הדברים הללו, ובוודאי גם להתחזקות בתקנה של הרמב״ם, שזה לימוד הרמב״ם. היום בתניא אנחנו בפרק שלישי, אני אגיד אותו בעל פה ואז נקרא אותו מבפנים. בעצם זה פרק מאוד מאוד קליל, הוא קצת יותר ארוך מהפרק הקודם, אבל הוא קליל. אני אגיד את הנקודה שלו בעל פה ונראה אותו בפנים. אדמור הזקן בשלושת הפרקים הראשונים באיגרת התשובה, שהיום אנחנו נלמד את השלישי, בעצם חותם את הנושא ההלכתי של תשובה. בפרק א' הוא אמר את היסוד שתשובה מן התורה זה עזיבת החטא בלבד, לא וידוי, לא תעניות, לא שום דבר אחר מעבר לעזיבת החטא. בן אדם מחליט שאני עוזב את החטא ומקבל על עצמי עול מלכות שמיים, והסברנו בשיעורים הקודמים טוטלית, אדם שיגיד אני ממחר יניח תפילין והוא לא אוכל כשר והוא לא שומר שבת, אז זאת תהיה תשובה נקודתית, זה לא תשובה אמיתית. תשובה אמיתית זה אני אומר אני מקבל על עצמי עול מלכות שמיים, והחרגתי מהרמב״ם שהרמב״ם כותב ביד בהלכות תשובה, הוא מביא שתשובה, הוא מצטט את הפסוק יעזוב רשע דרכו וישאב אל מחשבותיו. סטופ, הרמב״ם לא מחשיב את המשך הפסוק שבו כתוב וישוב אל השם. מה זה תשובה? יעזוב רשע דרכו וישאב אל מחשבותיו. לא ינח את התפילין, תניח תפילין. מלשון הרמב״ם אפשר לפרש ששיטתו היא שתשובה היא לחצאים. זאת אומרת, בן אדם נפל במשהו נקודתי, אתה עושה על זה תשובה, זה התשובה שלך. אי, אתה עדיין לא עושה את זה ואת זה, מחר, לאט לאט. בעל התניא אומר שמבחינת תשובה זה לא נכון להכיל את המילה תשובה על זה. זה התחזקות, זה אני מנסה ללכת בדרכי התשובה. תשובה אמיתית היא שבן אדם מחליט, אני ממחר מקבל על עצמי עול מלכות שמיים. מה זה אומר? היה לי דיון עם איזשהו בית כנסת, גבאים, ערב, אנחנו יודעים תמיד שיש לנו, כל מדינת ישראל בנויה מקואליציה ואופוזיציה. אם לא בעבודה, אז בבית, בבית כנסת, לא בבית כנסת, אז בבית, תמיד קואליציה ואופוזיציה. אם אשתך אתה מסתדר, אז הילדים יהיו אופוזיציה. תמיד יש קואליציה, אפילו בכנסת. בכנסת באמת זה סתם הצגה. יצא לי פעם להיות שם בכנסת, זכיתי להיות במקום הקדוש. אז למרות שכתוב אין אני והיו יכולים לדור, אבל המאבטחים יש להם ענווה, אז הקדוש ברוך הוא שורה גם שם. אבל בדרך כלל אין אני והוא, שמעתי פעם בן אדם קורא לזה בית כנסת אין אני והוא. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? לא הבנתי, אין אני והוא. אומר לי, הייתי באין אני והוא, לא הבנתי מה הוא אומר. אין אני והוא. אומר לי, אני הכנסתי שם פעם לבית כנסת, התחושה שנתנו לי מזה שישבתי על איזה כיסא, אני קורא לזה בית הכנסת אין אני והוא, כי כתוב אין אני והוא יכולים לדור שם. אמרתי לו, אם אתה כזה ישות, אתה כזה מרגיש את זה, אז כנראה גם אתה אין אני והוא. זה ידיד שלי, אז אכלתי ככה להשתלח בו, איך שאומרים. לפעמים אנחנו, יש ביטוי ידוע מהאדמו"ר הצמח צדק, שבא אליו חסיד ואמר לו, רומסים אותי בבית כנסת. אז הוא אמר לו, אתה מתפשט בכל בית הכנסת, אז בכל מקום שהולכים דורכים עליך. כל מילה שאומרים לא התייעצו איתך, אז זה רומיסיה. לא כל מה שעושים זה נגדך. אז אני שאלתי, יצא לי לדבר עם אחד הגבאים באותו בית כנסת. ושאלתי אותו, אמרתי לו, תקשיב, אני שואל לך שאלה. הרב, היה שם נושא, דיבור, הרב וזה, הגבאים. הרב מבחינתך, הוא הסמכות הבלעדית בבית הכנסת? הוא הסמכות ההלכתית. אמרתי, ואם הרב אומר לך א' ומשהו כזה, אומר, אני חושב שזה לא התחום של הרב. אמרתי, ומי מחליט מה התחום של הרב? אתה מחליט או שהרב מחליט? אז הוא אומר, אני מחליט. אני מספיק, יש לי מספיק שכל לדעת. אז מה זה אומר? הוא לא מקבל עול. הוא יחליט מתי כן, מתי לא. אומר אדמור הזקן בפרק א' באיגרת התשובה, תשובה היא שהקדוש ברוך הוא מחליט לך תשובה בעל הבית שלך. וישוב אל השם, הוא מוסיף את המילים בפסוק. יעזוב רשע דרכו וישב אל מחשבותיו, מה ממשיך הפסוק? וישוב אל השם. תשובה זה אני שב אל השם. אין במצוות עשה ואין במצוות לא תעשה. וזה קשה. הוא לא נמצא פה היום. אחד ניגש אליי אחרי השיעור, אומר לי, תשמע, זה רב גבוה. מה אתה בעצם אומר? שתשובה, אף אחד מאיתנו לא עשה תשובה. אמרתי לו, לא, אני חושב שכולנו יש שיעורי תשובה, לאו דווקא שאנחנו שורדים עם התשובה. בן אדם מחליט, אני רוצה ממחר לעשות רצונו יתברך בכל עניין. להצליח לחיות ככה? היצר מפיל אותך. אבל כשאתה מתחזק, מה צריך להיות ההתחזקות? לשוב בתשובה. לא לעשות את הקדוש ברוך הוא, אוצר ויים, אני עושה וי על תפילין, וי על שבת, זה לא מתאים לי, בבקשה תבוא שבוע הבא. זה שיש לך בעיה עם הנפש הבעמית שלך זה בעיה, אבל השאלה למה אתה שואף, מה אתה רוצה, אומר אדמור הזקן, תשובה זה שאתה מקבל הכל.
זה תשובה. כמובן הדגשתי ואמרתי שאם בן אדם הוא מתחזק הוא צריך להתייעץ עם רב, איך הוא עושה את הדברים, שזה יהיה בצורה פנימית ולא בצורה ערכית קיצונית, וממילא היא תהיה חיצונית ולא אמיתית, היא לא תתפוס. היא תהיה אמיתית אולי מבחינת הרגש. שצעיר עולה בהרצאה של רב וגוזר את הקוקו ומחליט שהוא חוזר בתשובה, אני לא מאמין שהוא משקר. יכול להיות גם שקרנים, אבל לרוב הוא לא משקר. אנחנו כולנו יש לנו התעוררויות חזקות. השאלה היא איך הוא עושה את זה בצורה מושכלת, שבאמת הוא ישתנה מזה. אז זה תמיד צריך שכל אדם יהיה לו מורה דרך, מורה דרך. כתוב אוף נאכל במסורת. שמעתי מרב אחד בארצות הברית שאמר, מה זה אוף נאכל במסורת? הרי אם אתה יודע את הסימנים, זפק, ורכבן, לכאורה אתה יכול להתיר את כל האוף, כל אוף שאתה רואה עם הסימנים. יש סימנים לאוף? אומרים לו, אוף נאכל במסורת. רק אם יש לך מסורת שהוא אוף כשר, אפשר לאכול אותו. זה הלכה. גם יבוא מישהו עכשיו עם אוף שלא הכרנו, לא אוכלים אותו. זה היה הרעש שהיה אוף הברקול, היה רעש עליו. רק אוף שהיה עליו מסורת אפשר לאכול אותו. אמר, מה הוראה בעבודת השם? אוף מלשון לעוף. אתה רוצה להתחיל להתחזק, לעוף, להתרגש? מסורת. אתה צריך לשמוע ממישהו שיש לו מסורת, איך מחזקים אנשים ומה. לא לעשות דברים בלי מסורת. אם אתה עף בלי מסורת, זה לא קשר. אתה חייב לעוף עם מסורת. שיהיה לך רב, שאתה מתייעץ איתו ואתה עושה את הדברים. אז זה פרק א'. פרק ב' אומר אדמור הזקן, מה זה התענית? אז אנחנו אומרים תענית, תענית, צום ובכי. הוא אומר, התענית היא כמו שבן אדם למשל סרח למלך. בן אדם סרח למלך ועשה עבירה למלך. שלח בן אדם שיגיד למלך, אני מצטער, אני נתין שלך מתחרט. המלך מוחה לו. וזה תשובה, לא מזכירים לו דבר וחצי דבר. בן אדם ששב בתשובה, מגיע למעלה, לא מזכירים לו שום דבר. לא מזכירים לו, עשית תשובה, אבל עדיין מסריח פה. אם עכשיו עלה פה הביוב וניקו והכל ובסדר, אפשר לעשות פה שיעור. אבל עדיין יש קצת ריח. צריך לעשות פוליש וקס רציני, יש קצת בחריצים נכנס. זה היה הקורבן. הקורבן שהיו מביאים אחרי שאדם חטא, קורבן עולה אפילו, על מצוות עשה, בן אדם ביטל מצוות עשה, המביא קורבן עולה. מה זה הקורבן עולה? זה לא חובה, זה שיהיה מרוצה וחביב לפניו כקודם החטא. והיום שאין לנו קורבן בעוונותינו, אומר אדמור הזקן, זה מה שהגמרא אומר, זה התענית. תענית שאדם צם, זה בשביל, זה במקום הקורבן, מיעוט חלבי ודמי, במקום שהחלב והדם של הקורבן ילך, אין לנו היום את הפריבילגיה הזאת, היום אנחנו מקריבים החלב ודם שלו באמצעות התענית. והוא מביא אז את כל התעניות, שרואים הרבה תעניות שהאריז"ל תיקן, שהם לא על דברים שלא על קריטות, לא על מיטות בדין. על קריטות ומיטות בדין הרי כתוב בגמרא שאיסורים הם מרקים. מה מחפר על קרט או מיטת בדין? איסורים. אז פה אתה מבין למה בן אדם יצום במקום, זה לתקן את האיסורים, שלא יהיה לי איסורים של מעלה, אני לוקח על עצמי איסורים. אבל על בן אדם כתוב, נתפחה לו הרצועה של תפילין, לצום. כעס קוף נונה לפתעניות. מה קרה? זה לא עכשיו איזשהו לב של קרט, של מיטת בדין. למה כאלה הרבה תעניות? אז הוא אומר, זה תעניות לא של תשובה, זה לא תעניות של תקן את האיסורים, סליחה, זה תעניות שיהיה מרוצה וחביב לפניו קודם אחת. בפרק ג' הוא נכנס ממש לדון בהלכות התענית. זה השגחה פרטית, כי בשובבים הרבה אנשים מדברים על תעניות, אז אני... אנחנו היום בפרק שלישי. בפרק שלישי הוא נכנס ואומר ככה, יש מחלוקת בין חכמי המוסר. כמה צריך להתענות? לדוגמה, האריז"ל אומר, על זרע לבטלה, פידה לתעניות. אדם שנפל כמה וכמה פעמים, כמה צריך להתענות? אז יש שאומרים, חכמי מוסר, על כל פעם ופעם, פידה לת, 84 תעניות. אומר האריז"ל, יש שאומרים, מתוך חכמי המוסר אומרים, על כל פעם ופעם צריך להתענות ככה. יש שאומרים לו, שלוש. הזוהר כותב שחטא, כל פעולה, כל חטא שאדם עושה יש לה פעולה, אבל שלוש פעמים זה הפעולה השלמה. הפעם הראשונה זה חיצוני, פעם שנייה זה חודר לשכבה פנימית יותר, ופעם שלישית עד הסוף. אני הגעתי פעם ל-HP וניסיתי להבין איך עובדים המדפסות. אז הסביר לי, מרצה לי אחד, יש לנו שלוש שכבות. והוא מתחיל לתת לי, אומר לי, כמו שיש בקבלה חב"ד חגת נעים, שכל, חוכמה בין הדעת שזה השכל, חגת זה חסד גבורה תפארת זה עמידות, ואז נעים, נצח עוד יסוד מלכות זה כלי הביצוע. זה כבר שייך לירידה למטה, אומר לי ככה, הוא אדם לא דתי, אומר לי ככה זה פה ב-HP. יש לנו את מה שמחובר ישר לברזלים, יש את הממשק החיצוני, ויש באמצע, אני כבר לא זוכר מה היה הפילוסופיה. מי שעובד באינדיגו מבין מה אני אומר, זה שממש, זה מחולק לשלוש שכבות, כל המפעל, 2,000 ומשהו עובדים, ההוא מטפל בממשק החיצוני, ההוא בתוכנה שיושבת על הברזלים, ויש בין לבין עוד איזשהו מתווך. אולי אני מאמין שבעוד חברות של פיתוח יש את אני אומר דברי טעם, מה שאמרתי? הדרייברים, שאני אדע מה זה דרייברים, אולי אני אשתדרג, אני אעבוד ב-HP.
זה לאו דווקא בתוך HP, אני מאמין בהרבה חברות שמפתחות מכונות, יש את שלושת השכבות הללו. אומר הזוהר, שאדם עושה עבירה, הכתם שמתפשט עובר בשלוש שכבות. פעם ראשונה חיצוני, פעם שנייה פנימי יותר, פעם שלישית זה עד העצם. זה שלוש, זה העניין של שלוש. זה אנחנו יודעים חזקה. חזקה זה גם, זה מגיע מהעניין הפנימי של חזקה, של שלוש פעמים. לבקש מכילה שלוש פעמים. אנחנו רואים את המושג של שלוש פעמים, הרבה פעמים, גם בחטא. אז יש חכמי מוסר שאומרים, אתה לא יכול להגיד לבן אדם לצום כל החיים שלו. אנשים, אם תחשבו רק על זרע לבטלה פידה לטעניות, על הכעס, כופנונה לפטעניות, אנחנו נהיה בשביטת רעב לכל החיים, השם ישמור. ולא, אז אומרים חכמי המוסר ששלוש פעמים. שלוש פעמים פידה לט. בא אדמור הזקן ואומר, היום שאנשים חלשים, לא שייך לא את זה ולא את זה, אז הוא אומר, פעם אחת בחיים. פעם אחת בחיים, זאת אומרת, לקחת על עצמך פעם אחת בחיים. ואיך לעשות את זה? לא בשנה אחת. לחלק, לקחת בחורף, אומר אדמור הזקן, לקחת בחורף, 10 פעמים בחורף, ככה לפרוס את זה על 10-12 שנה, שאדם יוכל לצום. הדוגמה שהוא נוקט, הוא נוקט דוגמה מזרע לבטלה, מפגם הברית. אה? 3 ימים רצוף, זה בורך עליותר רבי. אני מדבר מה שכתוב פה בתניה, זה אולי עוד הסבר, פה בתניה הוא לא מביא את זה. עכשיו, אומר, אבל, אומר, ושאר התוספות שאתה חייב להתענות, הרי זה פשרה של בעל התניה, בספרי המוסר כתוב לפחות 3 פעמים. אומר, את כל זה תבדה בצדקה, וזה מה שכתוב, וכי התאחה בצדקה פרוק, כל התעניות הנוספות לבדות בצדקה, והרבי מלובביץ' אמר, שגם את היום, את הפעם אחת לצום 84 תעניות, זה גם לא פרקטי, והיום זה גם, הוא מכליל את זה גם כן במי שמתענה נקרא חוטה, אז גם את זה לבדות בצדקה. אז אומר בעל התניא, רגע, אבל כתוב, המבזבז זה לבזבז יותר מחומש. אנחנו נצטרך לתת הרבה צדקה ככה. אם אתה צריך לתת על כל התעניות שלך, הדוגמה שהוא נוקט זה פגם הברית, וכתוב בספרי חסידות למה הוא נוקט פגם הברית, כי פגם הברית בסוף זה אבון המרכזי, הוא אבון שמעכב את הגאולה, וזה אבון הכי חמור שיש, ולכן הוא נוקט אותו כדוגמה. אנחנו נראה אותו באיגרת התשובה כמה פעמים את הפגם הברית. אז זה הוא בוחר אותו כדוגמה, אבל זה על כל העבירות שכתוב עליהם את התיקונים. אומר אדמור הזקן דבר נפלא, וזה חידוש של פרק ג'. מה שכתוב בגמרא, מבזבז על יבזבז יותר מחומש, זה רק אם אתה מבזבז. אבל אם אתה נותן את זה בשביל לתקן את עצמך, בן אדם חולה השם ישמור, שלא נדע, צריך לנסוע לחול. משכן את הבית? רפואת הגוף, רפואת הנפש לא גרה. אם אתה נותן ממקום, איך אומרים, זהב, ראשי תיבות, זה נותן בריא, המבזבז, זה לבזבז יותר מחומש. ופה יש גם את הפירוש של הבעל שם טוב. מי שבשבילו זה בזבוז. אם אתה מרגיש שזה בזבוז, אז אל תבזבז. כך אומר הבעל שם טוב. אבל פה בתניא הוא מביא הסבר, הוא אומר, אם זה בשביל לתקן את הנפש שלך, אין בזה את הכלל של לבזבז יותר מחומש. ולכן הוא אומר, החרדים לדבר השם היום, מרבים בצדקה. אני גדלתי בבית שלא שמעתי מההורים שלי מעולם את המושג מעשר, בטח לא חומש. תמיד מה שלי הייתה אומרת, כילד הייתי שומע את אמא אומרת, החומש, לא החומש, אנחנו בסדר, יותר. אנחנו לא יכולים לפרגן לעצמנו מריבוי אבונות שלא נדע, שלצערנו אנחנו פוגשים את עצמנו, לפעמים נופלים בכל אחד בעניינים שלו, אז לכן מרבים בצדקה. הרבות בצדקה זה גם להביא את הגאולה, וזה גם להביא את הגאולה הפנימית שלנו. בוא נראה מתוך התניא איך בעל התניא מביא את הנקודות האלה. פרק ג' באיגרת התשובה. זה קצת ארוך, אבל זה די קליל, והוא דן את הדברים, האם צריך לצום כל החיים, האם צריך לצום רק 3 פעמים, או פעם אחת לפי הפשרה. פרק ג', עמוד 183. פרק ג', זה יוצא השגחה פרטית, באמת בחסידות חב"ד לא מדברים על ימי השובבים, זה מאוד מעניין, לא כתוב על ימי השובבים, והרבי דיבר על זה פעם, והוא אמר שהוא לא מצא, אלא במקום אחד אל ימי השובבים, והרבי אומר מה ההסבר בזה לדעתו, היות שאת עיקר העניין שימי השובבים כבר תקנו בדורות הקודמים, ולכן בחסידות חב"ד זה לא מופיע. זה מאוד מעניין, אצל הציבור הספרדי ואצל המקובלים, ומשם זה גם מגיע חזק לציבור הספרדי, בגלל שהוא מחובר לקבלה, וכתבי הרי זה מאוד חזק, ימי השובבים. אני שמעתי על ימי השובבים פעם ראשונה מהרבי, בשיחה שהוא אומר שלא מצא בספרי חסידות על ימי השובבים. כשהייתי בחור בישיבה בצרפת, הקשבתי לשיחה של הרבי, ואז הוא אומר, וזה ימי השובבים, ולא ראיתי זה, ואז עיינתי בזה, חיפשתי קצת ללמוד על ימי השובבים בתוך חסידות חב"ד, וראיתי שאדם אחד כותב לרבי, זה ימי השובבים, אז השאלה מה לעשות? לכבוד ימי השובבים.
אז הרבי כותב לו, לא שמעתי מורי וחמי הנגות לימי השואבים, זאת אומרת בחבד לא התענו ולא עשו תיקונים בימי השואבים, אבל להיות שאתה שואל, שימו לב, להיות שאתה שואל, תאחר את סעודתך ב-15 רגעים, ובאותם רגעים תלמד תורה. זה מה שהרבי אמר לאותו בן אדם. אז זה נושא מעניין, הוא מצד אחד אומר, שזה לא עשו מזה רעש, כמו שעושים את זה אצל הקהלים האחרים, אבל אם אתה שאלת, ואתה שואל אותי, אז אתה תעשה כן משהו. לעכב את הסעודה ב-15, זה לא שאתה שם לב שהתעכבת, ואתה אומר, איזה יופי, התעכבתי, זה לא, אתה בא לך לאכול, ואתה אומר, אני אלמד עכשיו 15 דקות. זה לפעמים יותר קשה מלצום, אתה כבר מחזיק את האוכל על השולחן, ואתה עוסק בתורה. או יש את הביטוי מהרבי מהר"ש, שהוא אמר לחסיד, שהוא אמר לו, התיקון שלך זה לצום 600 תעניות. החסיד עמד להתעלף, הרבי אמר לצום 600 תעניות. עכשיו מסכן, חסיד היה הולך לעשות את זה. אז הרבי הסתכל עליו ואמר לו, אתה חושב שאני מתכוון שלא תאכל ולא תשתה? זה לעשות דיאטה. זה לרזות. 600 תענית זה לחשוב כל יום רבע שעה אודות עצמך. לא מחשבת דברי תורה, אלא אודות עצמך. ככה אמר לו הרבי מהר"ש, כל יום תעצור רבע שעה ותחשוב מה איתי. זה תענית, כך הוא הגזיר לו תענית. בואו נראה בפרק ג'. פרק ג', והנה חכמי המוסר האחרונים נחלקו במי שחטא חטא אחד פעמים רבות. ויש אומרים שצריך להתענות מספר עצומות לאותו חטא פעמים רבות, כפי המספר אשר חטא. כגון, המוציא זרע לבטלה, שמספר עצומות המפורש בתיקוני תשובה מהאריז"ל, הן פ"ד תעניות. ואם חטא בזה 10 או 20 פעמים על דרך משל, צריך להתענות 10 או 20 פעמים פ"ד, וכן לעולם. 840 או 1680, כן? דומיה דה קורבן חטאת, שחייב להביא על כל פעם ופעם. מה הדימוי? קורבן חטאת. כל עבירה שאדם חטא צריך להביא קורבן חטאת. ויש מדמים עניין זה לקורבן עולה הבא על מצוות עשה. ואפילו עבר על כמה מצוות עשה, מתכפר בעולה אחת, כדי איתה בגמרא פרק כמה דזבחין. אדם שביטל תפילין הרבה שנים, מביא קורבן עולה ומתכפר לו. והכרעה המקובלת בזה להתענות ג' פעמים כפי מספר הצומות דחת זה. דהיינו ריש נ"ב צומות, 3 פעמים פ"ד על הוצאת שכבת זרע לבטלה. וכן בשאר חטאים ועוונות. והטעם, למה 3 פעמים? הוא על פי מה שכתב הזוהר הקדוש סוף פרשת נוח, כיוון דחב ברנש כמי קודש בריך, וכיוון שאדם מתחייב מול הקדוש ברוך הוא זימנה חדה וידרשים, בפעם הראשונה זה רק רושם. חולו, זימנה תליטה, בפעם השלישית התפשת ההוקיתמה מסתרדה לסתרדה. מתפשט הכתם מעבר לעבר. לכך צריך מספר הצומות גם כן ג' פעמים וכולי. מבהיר בעל התניא, אכן כל זה באדם חזק ובריא, שאין ריבוי הצומות מזיק לו כלל לבריאות גופו, וכמו בדורות הראשונים. אבל מי שריבוי הצומות מזיק לו, שאפשר שיוכל לבוא לידי חולי או מחוש חס ושלום, כמו בדורותינו אלה, כך אומר בעל התניא על הדורות שלו, אסור לו להרבות בתעניות אפילו על כריתות ומיתות בדין, ומכל שכן על מצוות עשה ומצוות לא תעשה שאין בהם כרת. אלא מה יעשה? אלא כפי אשר יישאר בנפשו, שבוודאי לא יזיק לו כלל. כי אפילו בדורות הראשונים, מתנאים ומוראים לא היו מתנאים בחיי גוונה, אלא הבריאים, דמצו לצערו הנפשי, שיכלו לצער את נפשם. ודלא מצי לצערו הנפשי ומתנא, אדם שלא יכול לצער את נפשו ולהתענות, נקרא חוטא בגמרא, פרק כמה דתענית. ואפילו מתנא על עבירות שבידו, כדי פרש רשי שם. וכדי איתה בגמרא פרק כמה דזבחים, שאין לך אדם ישראל שלא מחויב עשה. גם כאלה אנשים, לא, זה עבירות שהוא חייב בהם, אסור לו להתענות. ומכל שכן מישהו בעל תורה, שחוטא ונענש בכפליים, כי מחמת חלישות התענית, לא יוכל לעסוק בקראוי. בוא נוסיף אנחנו, השלום בית, העצבים, על הילדים, על האישה, מה שיהיה. אלא מה יתקנתי, מה יעשה? כדכתיב וכתעך בצדקה פרוק. כמו שכתבו הפוסקים, ליתן בעד כל יום תענית של תשובה, ערך חי גודלי פוליש, זה היה המטבעות של פולין. והעשיר יוסיף לפי יושרו חולו, כמו שכתב המגן אברהם, הלכות תענית. מסכם את הדברים עד הפסקה הזאת, בעל התניא אומר, או לצום לפי מספר הצומות, או פעם אחת כמו מצוות עשה, ההכרעה היא 3 פעמים. ומכל מקום, ממשיך בעל התניא, ואומר, ומי שחלש, שלא יעשה. ובדורות שלנו חלשים. מוסיף משהו לדורות שלו, מכל מקום. כל בעל נפש החפץ בקרבת השם לתקן נפשו להשיבה על השם בתשובה מעולה מן המובחר, יחמיר על עצמו להשלים על כל פנים פעם אחת כל ימי חייו מספר עצומות לכל עוון ועוון מעוונות החמורים, שחייבים עליהם מיטה על כל פנים, עבירות חמורים, ואפילו בידי שמיים בלבד, כגון להוצאת זרע לבטלה פ"ד לצומות פעם אחת בימי חייו. ועכשיו הוא נותן גם עצה, ויכול לדחותם לימים הקצרים בחורף,
ויתענה כעשר תעניות על דרך משל בחורף אחד או פחות, ויגמור מספר הפעידה לצומות בתת שנים או יותר כפי כוחו, וגם יכול לאכול מעט כגימל שעות לפני נצח חמה, ואף על פי כן נחשב לתענית אם יתנקן. ולתשלום רשנון בצומות כנל, אם אתה רוצה להשלים לרשנון בצומות, מה יעשה? יתענה עוד ארבעה פעמים פעידלת עד אחר חצות היום, חצי תענית, בלבד, הם יחשב גם כן תענית בירושלמי. הגמרא בירושלמי אומרת שחצי תענית עד חצות זה גם תענית. אז שיעשה ארבע פעמים ככה, ואז זה ישלים לו, ובית חצאי היום נחשבים לו ליום אחד לעניין זה. הוא עושה כזה תיווך. הגמרא בירושלמי אומרת שחצי יום זה גם נחשב תענית. זה לא הלכה כמותם. אז הוא אומר, תעשה פעמיים ככה, ויחשב לך אחד, אז תעשה, תצום ארבע פעמים עד חצות, ואז ייחשב לך כמו פעמיים יום שלם. ובית חצאי היום נחשבים לו ליום אחד לעניין זה, וכן לשאר עוונות וכיוצא בהם, אשר כל לב יודע מרת נפשו וחפץ בי צדקה. ואני מדגיש שהרבי התייחס לזה, ואמר שהיום גם על זה אנחנו, הדורות שלנו חלושים, וגם על זה היום צריך לבדות בצדקה. אכן, מספר הצומות, והפוך, כאילו היה חסידים שצמו והרבי הוכיח אותם. הרבי בעצמו סיפרתי שבוע שעבר, התענה המון המון. וסיפרתי שאבא שלו כתב לו, מי נתן לך את הרשות לזה? אתה ראי לו שמשון הגיבור. האבא של הרבי כתב לו חריף מאוד, אבל הרבי המשיך להתענות. אבל אנשים כרקנו, הרבי הורה שלא איתנו. אכן, מספר הצומות העודפים על רי שנון ב' וחי גוונה, שהיה צריך להתענות, לחוש לדעת המחמירים, להתענות מספר הצומות שעל כל חטא וחטא כפי מספר הפעמים שחטא כנ"ל, מה יעשה עם כל הצומות הללו? יבדה כולם בצדקה. ערך חי גודלי פוליש בעד כל יום, זה היה המטבע שהיו צריכים לתת. וכן שער כל תעניות שצריך להתענות על עבירות שאין בהם מיטה, ואפילו על ביטול מצוות עשה דאורייתא או דרבנן, ותלמוד תורה כנגד כולם, אתה בא לך להתענות, לך תיתן צדקה, לפעמים זה יותר קשה. כפי המסופר, המספר המפורש בתיקוני תשובה מאריזה, ורובם נזכרים במשנת חסידים במסכת התשובה. הכל כאשר לכל יבדה בצדקה כנ"ל, אילו מצי לצרוי נפשי כנ"ל. ואף שיעלה לסך מסוים גדול, מה תבדה את זה עכשיו בצדקה, תיתן כל יום ערך תענית, נגיד תיתן כל יום 20 שקלים, נעשה חשבון, תוסיף את כל ביטול מצוות עשה, ביטול זה, ביטול זה, או-הו, אתה צריכה ברוטשילד. אומר, אין לחוש משום מה לבזבז יותר מחומש. זה לא מקרה בזבוז בקאי גוונה, למה? מאחר שעושה לבדות נפשו מתעניות וסיגופים, או לצום, או לתת צדקה. אז אתה עושה, אם אתה תצום זה יפגע בך בבריאות הגוף שלך, תן צדקה. ולא גרה מרפואת הגוף ושאר צרכיו, כמו שלרפואת הגוף אתה נותן יותר מחומש, כמו שלקנות דירה אתה נותן יותר מחומש, אתה גם ממשכן את עצמך, לצדקה גם צריך לתת בהרחבה. ולפי שמספר הצומות המוזכרים בתיקוני תשובה הנ"ל רבו ממאוד מאוד, אנחנו לא ניצא ראש, פה בעל התניא רק זרק, על סתם ינם, עין ג' תעניות, על ביטול מצוות עשה כמו תפילה, 61 תעניות, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לפתור את זה, בן אדם פספס ערבית, הוא מתפלל שחרית, הוא כתוב בכתבי הארי, 61 תעניות אתה צריך לשלם. אנחנו נחשוב פעמיים לפני שנרדם בלי מניין, השם ישמור, 61 תעניות. אבל גם אם נדע שאנחנו צריכים לשלם על זה, זה גם יהיה בעייתי. אצלי בבית הכנסת יש כמה אנשים נגידים, אז חילקנו את התלמוד בבלי, אנחנו מחלקים כל שנה את כל השס, כל בית הכנסת. מחלקים את כל השס, כל אחד לוקח מסכת, או נגיד אם זה מסכת ארוכה, אפילו מחלקים בין שניים, ומסיימים את השס, ביוטט כסלב ליוטט כסלב, כל שנה. אז אחד הנגידים לקח איזה מסכת, עכשיו התקרב התאריך של הסיום, והוא לא סיים, הוא עסוק, טס הרבה. אמרתי לו, במטוס, אבל יש לו וי-פיי במטוס, אז הוא גם בעבודה. היום, פעם היה שקט במטוס, היום אתה יכול לקנות, אז גם במטוס הוא לא פנוי. מה עשה? הגיע לאיזה בחור ישיבה, שילם, לא למד, קנה את התורה. אז אותו דבר בתעניות. אז אמרנו לו, עד שנה הוא לא יכול. אז הוא אמר, טוב, תביאו לי משניות. אם תתנו לי משניות, אני אעמוד בזה. תתנו לי יותר מדי, אני אצטרך עוד פעם להפעיל את הארנק. אבל אומר אדמור הזקן, לפי שמספר הצומות המוזכרים בתיקוני תשובה הנ"ל רבו ממאוד מאוד, לכן נהגו עכשיו כל החרדים לדבר השם, עמוד 186, להרבות מאוד מאוד בצדקה. מחמת חלישות הדור, דלומצי לצערוי נפשה כולאי. כמו שכתוב במקום אחר על פסוק חסדי השם כי לא תמנו. אז זה העניין, בעצם אדמור הזקן מוסיף פה את העניין של אל יבזבז יותר מחומש, שיהודי צריך לתת בשפע צדקה. והצדקה זה כפרת הנפש שלו. נגיד נקודה מאוד מעניינת לסיום על הנושא של תעניות. אם ראיתי איזה שיחה מהרבי על זה, הרבי אמר כזה דבר. רגע, הקדוש ברוך הוא אמר שיהודי בשביל לעשות תשובה, האריז"ל לא ממציא. האריז"ל זה הכל רצונו של הקדוש ברוך הוא. כל תיקוני תשובה מהאריז"ל זה פנימיות התורה.
התגלה לתת כל מיני תיקונים של תשובה, והוא כותב תעניות שהם לא בגדר האנושי. כנראה רק גורי הארי ותלמידיו בתקופה הראשונה עשו את זה כפשוטו, אחר כך באו כל הקולות והחומרים, הנימוקים ההלכתיים בתוך עולם התשובה, איך אפשר לצום את זה. אומר הרבי, רגע, שאני נותן צדקה עכשיו, זה במקום ממש, או שזה שאין ברירה? אומר הרבי דבר נפלא, ואני אתן את זה דוגמה מראש השנה שיכה להיות בשבת. ראש השנה שיכה להיות בשבת, כתוב לא תוקעים בשופר, גזרו גזרה, שמה יטלטל, יבוא עם הארץ, ילך לבקי ללמוד, יטלטל בדלת עמוד ברשות הרבים, חכמים יש להם כוח לקור דבר מן התורה, לא תוקעים בראש השנה שיכה להיות בשבת. אז בספרי חסידות אומרים דבר נפלא, אומרים זה שחכמים תקנו לא לתקוע בשופר בראש השנה שיכה להיות בשבת, זה מגיע מזה שבפנימיות העניין ראש השנה שיכה להיות בשבת, השבת עצמה פועלת את עניין השופר. השבת עצמה פועלת עניין השופר. הגזרה זה רק הטריגר. יש שבת, השבת פועלת את העניין של השופר. רבא, גזרה דרבא, היא גילתה את העניין הזה. והרבי אומר את ההסבר לזה, והוא אומר ככה, מי בורא את העולם? מי ברא את העולם? הקדוש ברוך. מי בורא את העולם בכל רגע נתון? הקדוש ברוך. הוא בורא גם את הזמנים. הוא ברא ששבת וראש השנה יצאו ביחד. וכתוב בראשית בשביל ישראל ובשביל התורה. לא יכול להיות מצב שהבריאה וסדר הזמנים שלה ינגדו לתורה, שבגלל שזה שבת אני לא יכול לתקוע בשופר. לא הגיוני. אלא מה? חייבים לומר שאם זה יצא בשבת, סימן שלא צריך לתקוע בשופר בשבת. חכמים לא, שגם חכמים גזרו גזרה, זה כמו מים אחרונים, אין היום מלח סדומית. למה אנחנו עושים מים אחרונים? כי יש גם עניין פנימי למים אחרונים. הסיבה החיצונית היא לא הפנימית, היא לא העומק של ההלכה. אנחנו כל, אפילו הטעם העמוק שאנחנו מכירים, יש עליו טעם לפנימי, טעם לפנימי, טעם. הבריאה לא יכולה להתנגש בקדוש, בקדוש ברוך הוא ובעם ישראל. אומר הרבי, רגע, הקדוש ברוך הוא בורא אותנו בכל רגע נתון. הוא בורא אותנו חלשים. הוא יכול לברוא אותנו חזקים. אז מי בורא אותנו שאנחנו לא יכולים להתענות? היינו, הרי לפני 400-500 שנה, אנשים היו יותר חזקים, יכלו לצום ככה. היום אנשים מפונקים, היום גם אנשים פועלים, היום כולנו נהיינו עצלנים בכלל. זה בתוך ה-25-30 שנה, הדור האחרון של הרשת, המבוגרים ודאי רואים את זה. אנשים עבדו בחצר, עשו כלום, היום אנשים לא עושים כלום. אפילו הגננים לא עובדים, מגיעים עם הזה, עוד מעט תשבו עם הטלפון, יעשו ככה והכל, אי גנן ירוץ להם בחצר. זה מה שקורה. אמר לי רב גדול שמתמחה בזוגיות בארצות הברית, אמר לי, אחד הבעיות הגדולות בשלום בית בעולם, גם אצל הגויים, הוא אמר לי, הרשת. אמרתי לו, למה? אתה מתכוון בגלל הפריצות? אומר לי, לא, לא קשור לפריצות. אמר, לפני הפריצות. הוא אומר, אנשים נהיו עצלנים. שלום בית זה לא להיות עצלן. בעל ואישה זה שני הפכים. תתחיל להקשיב לאישה, להתנצל, סליחה, או שהאישה צריכה לסבול את העצבים של הבעל. זה לצאת מעצמך. הטכנולוגיה מה עושה לנו? אנחנו רגילים לא לצאת מעצמנו. כל בטלפון, בא לי את זה, אני אעשה את זה, שלח לך במייל, אעביר לך את זה, תעשה את זה. פיתחנו עצלנות. אומר, אז אנשים מגיעים הביתה, יש לו זמן, בטלפון זה הכל בשנייה. עכשיו מול האישה, סליחה, איך את מרגישה, ערב טוב. אין זמן, אין זמן, אין זמן. אנשים לא רוצים להתחתן, לא רוצים, ואם מתחתנים רוצים לפרק את הבית, לא, כי אין להם סבלנות לעשות דברים שאומרים להם, סטופ, תעשה משהו מעבר למה שבא לך. התרגלו לעשות, הטכנולוגיה עושה אותנו ככה בזרימה. אומר הרבי, רגע, הקדוש ברוך הוא אבל בורא אותנו עכשיו, הוא בורא אותנו בלי כוח להתענות. מה, זה יכול להיות שהבריאה מתנגדת לתורה? אם על פי תורה אני צריך לצום. על פי תורה אני צריך לצום. כתוב שצריך לצום על חטאים. כל אחד מאיתנו ידיין איש בנפשי שיש לו את החטאים שלו, ויש לו איזה קלסר של צומות שהוא צריך לצום. נו, אני לא יכול לצום. אומר הרבי, אם הקדוש ברוך הוא בורא אותך חלש, והדרך היחידה שלך זה צדקה, סימן שאתה לא צריך תעניות. שהדורות הקודמים פעלו את העניינים האלה כבר עבורנו. עם ישראל זה כמו ננס על גבי ענק, הדור שלנו. אנחנו סוחבים אותם גם כן, שואלים איך משיח יכול לבוא, תראה כמה פריצות יש, כמה בעיות יש, תראה איזה שנאה לדת. נכון, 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 אבל אתה צריך לזכור שהזכויות מצטברות, כל העבירות של הדורות הקודמים בטלו על ידי איסורים ועל ידי תשובה. הזכויות נשארים, אנחנו היום עם התנאים, עם האמוראים, עם הראשונים, עם האחרונים, כל זה יש לנו. מה אנחנו? שייקה פייפר, אנחנו קטנים, אבל אנחנו עם המפתח, אנחנו גבוה גבוה והגענו עם המפתח. אז אומר הרבי, אם הקדוש ברוך הוא בורא אותך בטבע שאתה לא יכול לצום, סימן שאתה לא צריך לצום. והצדקה זה הפתרון שלנו. זה לא שהצדקה זה איזושהי ברירת מחדל שהיא לא, שאי אפשר לצום, אז אם זה המצב,
וגם מזה בן אדם צריך להבין על המעמד שלו בעבודת השם, הרבה פעמים צריך להבין אם זה הנתונים שהשם הביא אותך, זה מה שהוא דורש ממך. ומהנקודת מצב הזאת אתה יכול לעבוד אותו ולהתקרב אליו. ייתן השם, השבוע הזה, אז בעצם אדמור הזקן סגר בשלושת הפרקים הללו את הנושא של תשובה בגדול מבחינת הלכה, ומי שבוע הבא הוא נכנס למהות של תשובה, מה הפגם שעושים על ידי חטאים בנשמה, הוא מדבר על י' כ-ו' כהפגמים הללו, ויוצא השגחה פרטית שגם לומדים את זה בימי השובבים, אז זה יהיה השתתפות של השיעור בימי השובבים. רבי חנניה בן הקשה אומר, צריך לשבור זכות ישראל, לפחר אותו מצוות שלמר אדוני חפץ ומצדקו הגדול מדורה ואדיר, לא לשכוח ברכה האחרונה.